כמו כן, חשיפה ראשונה של תנועת המחאה האנטי-צרפתית, שמחרימה כל דבר שמריח צרפתי, והצרפתים, כפי שאתם יודעים, מריחים למרחוק. לרגל יום האהבה, תנו עוד סיכוי לחיי הנישואין המשעממים שלכם עם המדריך המלא, כך תרעננו את חיי האהבה. ולקינוח, ה-Human Beatbox המדהימים בשיתוף פעולה חד פעמי עם פרחי לונדון המקוריים. אל תחמיצו! הישר מאולפני ערוץ 10 אחורי החדשות עם יאיר ניצני. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. ערב טוב, ערב טוב. בשבוע שבו מחיר הלחם עולה ב-27%, מוריד שר האוצר את המחירים של כל מוצרי החשמל. איזה חדשות נפלאות לעשירונים התחתונים. נכון, האוכל יקר ואי אפשר לקנות, אבל רבק, יש טלוויזיה ווידאו. עכשיו כשהילד יבקש שהוא רעב, מה שצריך לעשות זה לשים אותו מול הטלוויזיה ולהריץ בווידאו קלטת של שום פלפל ושמן זית. עוד פעם ועוד פעם, עד שהילד יהיה שבע. וליתר החדשות. רעידת האדמה עברה בשלום, וחוץ מהביצים של פר הארבעה של משפחת שרון, שעדיין מתנדנדות, הכל חזר למקום. הנה כמה עדויות של אנשים שמספרים היכן הם היו ברעידת האדמה. אבו עלה אומר, לא התרגשתי, הייתי עם ערפאת והייתי בטוח שהרעידות זה ממנו. נביל ממחנה בלטה מספר, הייתי בחדר, פתאום הקיר הזדעזע והטיח נפל מהתקרה. רק אחר כך קלטתי שזה דחפור של צהל שהורס לי את הבית. ופנינה רוזנבלום מעודדת, מעודדת מכל הסיפור ואומרת, לדעתי זה סימן מאלוהים שאני ומשה חייבים לחזור. מנהל מחלקה בבית החולים הלל יפה הכתיף סתירה לרופאה. הוא פשוט לא היה מרוצה מהתפקוד שלה. אחרי שהרופאה ביקשה לקבל חוות דעת נוספת, הוא גם תקע לה אגרוף. החודש בשעה טובה תצא הטיסה הראשונה מישראל למרוקו. הנה כמה דברים שלכל אחד שמתכוון לטוס כדאי לדעת. אז ככה, לטייס יש כיסא מופלטה, הדיילות הן קוסקוסיות, מותר ואפילו מומלץ לעלות למטוס עם סכין, ויש לנו סרטון קטן שמדגים איך נשמעת הקריאה האחרונה לנוסעים למרוקו. קריאה אחרונה לנוסעים בטיסה למרוקו. יאללה, תעלו כבר מועס ביבר, מוריס, יפתים לי את הקריזה. הברית שלי בראש התנפח. יאללה, תעלו כבר טיבון דיום מקליף לשעני אורדי מדע, שוב לכם את העצמות, קוראה אתכם. תודה. מוחמד חתמי, נשיא איראן, ביקר השבוע בבית כנסת בטהרן והשתתף בחגיגות ט"ו בשבט. חתמי שר שירי חג וירד ביקר על המשמשים המיובשים. הביקור המפתיע עורר הדים בכל העולם, אבל היה רק הבקרוב להפתעה הגדולה באמת, נאום הט"ו בשבט של המנהיג הרוחני של איראן, עלי חמנאי, שחשף בפעם הראשונה את דעתו על מפקדי צבא איראן וסיפר על הקשר האישי שלו למסורת של החג. בחותר וג'וד שומו ג'וונהוי מאמן ועזיז שוקרגוזרי וספסגוזרי יקי אז ارزنده ترین سرمایه های هر کشور انسان های مؤمن و پر انگیزه و کارآمدند برای دفاع از آرمان های متعالی هر ملتی احتیاج دارد به اینکه خود را قوی کند تعریف قدرت از نظر منطق دین و منطق معنویت البته بسیار متفاوت است از تعریف قدرت در منطق مادی منطق مادی قدرت را در ابزارها و وسایل مشاهده می کند در اتم در سلاح شیمیایی در سلاح میکروبی
در وسایل گوناگون پیشرفته مادی. פרפראות משעשעות מהארץ. סניף מקדונלדס ברמלה פיטר עובדת ערבייה כי דיברה בערבית. ממקדונלדס נמסר שהעובדת נשלחה הביתה במסגרת עסקה ושוחררו עובדים ערבים עם קטשופ על הידיים. במבחן השנתי של כיתות ח' קיבלו התלמידים ציון ממוצע 58 במתמטיקה. התלמידים דווקא גילו אופטימיות ואמרו שעם עוד מאמץ קטן של שתי נקודות יש להם ציון 90. ערוץ היכרויות חדש, קליקה, יעלה בקרוב בטלוויזיה. הערוץ ישדר תוכניות לפנויים ופנויות שרוצים למצוא בן או בת זוג לחיים. הנה כמה מהתוכניות. פנוי אחרי הפינוי. תוכנית היכרויות למתנחלים מפונים מרצועת עזה. אהבה מעבר ללשכה. תוכנית הזיווגים למובטלים שעדיין לא מצאו אהבה או עבודה. את אני והשומה, שעשועון לפקידים בודדים ממס הכנסה. ומי פנוי תוכנית השידוכים לנהגי המוניות בהנחיית קלוד מונה. ולנושא אחר, רעידת האדמה יצרה זקים בכנסת. פוליטיקאים רבים נכנסו לחרדה, יצאו מהמשכן וברחו להרים. מי שעמד יציב כסלע היה ישראל כץ, שבתור שר חקלאות הבין מיד שאם האדמה זזה, היא בטח רוצה להגיד משהו. יעל ליגנדורף נפגישה איתו לשיחה בעוצמה של 4 בסולם ריכטר. הנה הרעיון. ערב טוב, אנחנו שוב בתוכניתי המשולש, משולש שתי שוקיים לו, והפעם איתי שר החקלאות ישראל כץ. ערב טוב, אדוני השר, אם לפנות אליך כך. כן, שר החקלאות זה גם שר, בסדר. שר. ודאי, שר החקלאות, ודאי שלא יקרא לך. נראה כאילו פתאום גילית את התואר הזה, זה בסדר, זה אותה דבר, אותה דבר. ודאי שלא יקרא לך סרוליק, לביבי קוראים ביבי, אבל אתה, רציתי לשאול אותך, מה זה אומר להיות נשיא נערץ של הליכוד? האם לחברי מרכז יש פוסטר שלך בחדריהם? איך זה בא לידי ביטוי? כרגע המשימה שיש לי זה לאפשר לחברים להיות שותפים בהחלטות החשובות שצפויות. בשבוע שעבר חגגנו 55 שנה לכנסת ישראל. באמת שמחה גדולה. שרים אפשר לראות אותם כמו הורים אולי של חברי הכנסת. האם לילדים כמו חזן וגורולובסקי פיללנו? אני חושב שאלה שהזכרת וגם אחרים ייבחנו. בסופו של דבר, אם ואיך הם ירכשו את הנוהגים הפרלמנטריים, באיזה תחומים הם יתמקדו ואיזה חותם הם יטביעו על הפרלמנטריזם הישראלי בסופו של דבר. ייבחנו ואולי יועברו לכיתה הטיפולית. ייבחנו, ייבחנו. את מעבירה לכיתות האם, והמערכת הפוליטית והציבורית מעבירים לכיתה הבאה את מי שמצליח. בתור שר חקלאות יהודי, איך אתה מרגיש כשעוקרים עצי זית ערבים? לעקור עצי זית זה דבר שלא יעלה על הדעת וצריך לנקוט בכל האמצעים כדי למנוע את זה ולאתר ולהניש את מי שעושה את הדברים האלה. אולי תלדימי קצת שמן זית. אדוני השר, אתה הצעת תוכנית להרחבת ההתיישבות ברמת הגולן. לפי התוכנית יושקעו 269 מיליון שקלים. האם זה יוכל להוזיל באופן כלשהו את סופי השבוע בצימרים? לשפר אולי את הזרמים בג'קוזי? גם הצימרים יהיו טובים יותר וזולים יותר אחרי שהתוכנית תבוצע. לגבי הג'קוזי זה כבר עניין שלך עם... כן, עם בן זוגי. הוא אינו אוהב את הבאבל באבל באבל. מי קולחין מתוארין מוזרמין לחקלאות. האם יכול להיות שכאשר אני מגישה סורבי פיג'ויה, הם מושקים בעצם במי שופכין של אנשי כפר שלם הסמוכה, שוודאי אינם ניזונים מסורבי פיג'ויה? מי השופכין, אחרי שהם עוברים תהליך של טיפול וטיהור בשפדן, הם לאחר מכן מגיעים באיכות טובה כדי להשקות את החקלאות. כלומר, במים מי השופכין מושקת בעצם רוב החקלאות, גם העגבנייה וגם עגבניית השרי, גם הצנון וגם הצנונית. בקיצור, אנחנו מקבלים בסופו של דבר חרה של סלט. את מקבלת סלט מצוין. אותה מילה שהזכרת היא בדרך מושמטת ועוברת למקומות אחרים. מדהים מה שאפשר לעשות מחרה. מדהים. מה זה לדעתך ירוק בחוץ, אדום בפנים, עם גרעינים של אבטיח ומתחיל בחטא? ממש לא יודע. חצי אבטיח.
תמיד תוכלי לבקש כאן תוספת ועלה, ניצחת את שר החקלאות בחידון על ירקות ופירות. רציתי לשאול אותך, על פי רוב אני מזמרת איזשהו פזמון עם המרואיינים שלי. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על כל אלה, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, שמור נא לי. תודה רבה לשר החקלאות ישראל כץ. תודה רבה. אחרי הפרסומות, תיעוד ראשוני של גל המחאה העממי נגד תרבות צרפת והצרפתים. מסע בעקבות ההטרדות המיניות. האם הגבר הישראלי לא מסוגל לרסן את עצמו? ופרחי לונדון המקוריים בשירה שפותחת את שערי השמיים, וגם ה-Human Beatbox. מי שיחזור יקבל שרשרת מהודרת עם האבנים שהוציאו לאריק שרון מהמשמו שלו. כאן מחמוד פיאדה. השבוע התבשרנו כי ראש הממשלה הנערץ, אריאל שרון, ביטל את כל פגישותיו בשל ניתוח דחוף להוצאת אבנים מהכליות. ידיעה זו הכתה אותי בתדהמה, שכן אין זה דבר חדש שאריאל שרון מבטל את דיוניו, אבל לא בגלל בעיות בריאות, אלא בשל חקירות במשטרה. שאריק שרון לא יהיה בריא? אריק הספורטיבי, האתלטי ובעל המודעות לתזונה נכונה, אותו אריק שצלח את התעלה ב-73 וגמר את המלחמה הארורה ההיא עם תחבושת לבנה בלבד על ראשו, כאילו היה הטניסאי האגדי ביארן בורג. ולכבוד האבנים שהוצאו מדרכי השתן של אריק, מי ייתן באותם אבנים יפלו לידיהם של ילדים פלסטינאים שישליחו אותם על הטנקים של מופז. וכך מהארמונית של שרון בחזרה אל ראשו של שרון. עבדאללה, תן בכבוד לאריק בשיר שהוא גם אבן דרך וגם סלע מחלוקת. מעבר להרים ולמדבר, אומרות האגדות ישנו מקום, שאיש ממנו חי עוד לא חזר, והוא נקרא הבטן של שרון. הבטן של שרון, של שרון. שלושה רופאים בחדר ניתוחים, על השולחן שוכב ראש ממשלה, ועוד בניו שותקים כמו אבנים, קדחו רופעים בבטן הגדולה. הבטן של שרון, של שרון. תעלה בדרמה, ראשון נכנס מרדים שמו ולדימיר, נתן אפידורל קטן ראשון, שרון הקפיץ חיוך ותקווה שריר, אבל ביתנו לבד על חלישון. לפתע עת שברו את האבנים, אמרה סביטלנה כמו מוכר חלום, אני רואה כבשה ושיבולים. שאל סרגי, בבטן של שרון? הסלע של שרון, של שרון. מתח היריות היה קצר, בחו כולם ברגע של פרידה, למסעית עלו האבנים להיות אבני גדר ההפרדה. הסלע של שרון, של שרון. הסלע של שרון, של שרון. ביום שבת צוין הוולנטיין דיי, יום האהבה הבינלאומי. סקר מגלה שהמשבר הכלכלי ומצב ביטחוני פוגעים בחיי אהבה של זוגות רבים בישראל. אנשים מתלוננים על חוסר חשק, על אובדן הרומנטיקה, על אדישות במיטה
ועל שיעמום מבין הזוג, מערכת אחורי החדשות שנשואה באושר. מביאה לכם את המדריך שיעורר מחדש את חיי האהבה שלכם. תסתכלו ותפנימו. נשים אינן אוהבות גברים קמצנים, לכן אל תחסוך. פנק את אשתך במתנות יקרות. תפתחי, נו. וואו! לחם אחי! לא פרוס כמו שאני אוהבת. אין כמו נוסטלגיה כדי להעלות חיוך. שבו יחד. נסו להיזכר ברגעים המשעשעים להם הייתם שותפים בעבר. לכאורה של איזה אי יווני ולהדביק אותה לגנעד בכוח. לא ידעתי במדויק כיצד עושה כסף. אני ביוזמתי החלטתי להחזיר את כל הכסף. אני שואל, אתם נשקעתם? יצאתי מדעתכם? השגרה היא האויב מספר אחת של האהבה. אל תחששו להעיז ולהכניס מדי פעם צבע חדש לחיי נישואין. איציק, תכיר, ג'ימי, המנקה החדש שלנו. שלום. אל תסתירי את הרגשות שלך ממנו. אל תתביישי לומר לבעלך מילים שאף פעם לא אמרת לו. לא תאמיני איזה שינוי זה יחולל בו. איציק, פיתרו אותי היום. מה פיתרו אותך? איזה מטומטמת. מי פיתר אותך? מה אתה חושב? לא אמרתי לך? מה אמרת? מי שאתם עכשיו? מה הבית של מי? זכרו, האהבה חזקה מהכל, ולכן האהבה תמיד תנצח. בהצלחה. חתיכת מטומטמת! ובענייני אהבה אין מומחים יותר גדולים מהצרפתים. נשיקה צרפתית, יין בוז'ולה, איב מונטן, פלטו שרון. אבל צרפת היא לא מה שהייתה. צרפת של היום מובילה במדד השנאה כלפי ישראל, וזה רק היה עניין של זמן עד שתגיע התגובה הציונית, וכמו תמיד מדובר בתגובה הולמת. כתבתו של ראש הדסק הפרנסאווי שלנו, סגיב פרידמן. ישראל 2004, תופעה מדהימה. עם התגברות האנטישמיות בצרפת ושנאת ישראל, החל הרחוב הישראלי בתגובת נגד. קוסם מכל הצרפתים האלה, תאמין לי. גל אנטי-צרפתי עצום שוטף מדינת ישראל. אלימות ותוקפנות אל כל מה שרק מריח ריח של צרפתיות. מוות לצרפתים! מוות לצרפתים! אין צרפתים! אין פיגועים! אמיר, מתדלק בתחנת דלק. ועל החותם הצרפתים האלה. מי שלא אוהב אותי, אני לא אוהב אותו בחזרה. הייתי פעם אחת בפריז, מזה דיל של העבודה של אשתי. את האמת? קרקע של מקום. בניינים ישנים, מתיח מתפורש, שן בליזה, שן אליזה. אין כמו ישראל, רק ישראל. הרחוב הישראלי בפרץ של לוקל פטריוטיזם, ואילו קיני התרבות הצרפתית בארץ עומדים מבוישים, נחלמים. אתמול בדיוק בערב הגיע לפה זוג חמון, התיישבו לאור נרות, אמרתי להם אולי תשתו פה יק של הברון פיליפ דה רוטשילד. היית נהגה אליי כאילו אני רוצה חווזים פה בשכונה. לא שותים יינות צרפתיים, אנשים פתאום מתחילים לחפש יינות ישראלים, וזה המצב, אנשים פשוט כועסים על צרפת, כל מה שצרפתי הם לא רוצים, זה מאוד עצוב, זה החיים, סל אבי. השנאה מקיפה את התרבות, המזון, ואפילו את המנהג הישראלי כל כך, של הענקת שמות זרים לילדינו. אין צרפתים, אין פיגועים, אין צרפתים. לילדה שלי כפרה עליה, קראתי מישל, כי אהבתי את השם הזה. שם בינלאומי כזה, ויש איזה שיר כזה של איזה להקה צרפתית, מישל, מייבל. איך ששמעתי את זה, התלהבתי. אבל עכשיו, שצרפתים נגדנו, נע באוזן אני אקרא לה מישל. בהתחלה שינינו במשרד הפנים את השם לאורלי. ואז גילינו שיש להם שדה תעופה בשם הזה, ושוב פעם שינינו. נורי, שם של פרח, כפרה עליה. שם של פרח. עדיפה בלב נועל, אבל חזק לא יתקפל, כי לא נולד הבן זונה שיעצור את ישראל.
שני... אתה יודע שבתור ילד אחרי מלחמת ששת הימים, אני התמלאתי בגאווה כל פעם שהייתי רואה את המיראז'ים האלה, שעזרו לנו במלחמה? ואז התחלתי לחבב צרפתים. אוהב צרפתים! אוהב צרפתים! אתה יודע שהם המציאו את הגיליוטינה? איזה נשים, איזה ראש. הם עושים גבינות נפלאות, נפלאות. זמן אחרון, כל כך נעים, אני הורדתי פרופיל. בכל מקום, ברחוב, מסתכלים עליי, מציקים לי, נותנים לי ללכת. אוהב צרפתים! אוהב צרפתים! אוהב צרפתים! אוהב צרפתים! לא נעים. ארץ אוכלת צרפתיה. להוציא את המחאה שנשמעה בצינורות הדיפלומטיים המקובלים עומדת כרגע ההנהגה הצרפתית חסרת אונים מול גל הזעם שנשמע מישראל. התלות הגדולה של הצרפתים בתיירות וביבוא מישראל מונעת מהם להגיב כפי שהיה רוצה להגיב למשל שר ההגנה הצרפתי, הגנרל קולר פראפ, שכבר צוטט באורח בלתי רשמי כמי שאמר צריך לתקוף עם כל הכוח ובכל עוצמה את הצבא הצרפתי. יואב סוקר, מפריז. העם הישראלי מאוחד מאי פעם. כאומה חזקה וגאוותנית, לא ניתן לאף עם אחר, לבטח לא הצרפתי, להוריד אותנו על ברכנו. בלב פועם בגאווה על היותי ישראלי. סגי פרידמן, אחורי החדשות, ערוץ 10. תקווה בלב נועל, עם חזק לא נתקפל, כי לא נולד הבן זונה שיעתור את ישראל. תודה רבה לסגי, ואחרי הפרסומות, אריק זילברמן בתחקיר נועז על מעשים מגונים והרדות מיניות, האם יש דבר כזה ומי בעצם נהנה מהם. ופרחי לונדון בהופעה עם סייאטה דשמיא, כולל ביצועים חדשים לשירים ישנים. מי שיחזור יקבל במתנה שלטר מחברת החשמל, אותו הוא יוכל להוריד בכל פעם שמישהו מעצבן אותו. מיד חוזרים. תודה, תודה, תודה. ההמנון הלאומי, התקווה, מבטא געגועים של 2000 שנה. זה שיר שנוגע בכל יהודי, ושאת מילותיו כולם יודעים, ממש כמו את מילות השיר סופרסטאר של רוני. עם השנים קבע קצת המסר של התקווה, והיום אנחנו ננסה להחיות את המסר על חשבונם של העובדים הזרים, כמובן. Hello and good evening to all the strange workers. Today I want to tell you about the Israeli national anthem. Many years ago, the Prime Minister, Mr. Ben Gurion, named after the airport, decided that the anthem should be chosen in a pre-Eurovision contest. Since David Daor did not exist yet, it was impossible. So he asked the founder of the famous car rental company, Mr. Naftali Hertz Imber, to write the words. And what beautiful words did he write? I will translate them for you. As long as in the heart inside a Jewish soul is making funny noises, it is the, like the noises in your stomach when you are hungry. Same noise, but in the heart. And to the suburb of the east forward, an eye to Zion is watching carefully. Why the eye must watch carefully? Zion is a land of Jews. You have to watch your money all the time. Now for the name Hatikva. In Israel, we are calling ugly girls Yafa, unlucky girls Mazal, sad girls Simcha, dark girls Levana. So it is only logical, when we are surrounded by enemies who want to destroy us, to call the national anthem Hatikva, the hope. We play the anthem before the Israeli team football matches, when we still have some hope of winning. In the Israeli football team, there are usually 10 Jews and one Arab. The Arab does not sing because he does not identify with the words. And the Jews don't sing because they don't know the words. So if you're feeling a little down, I know the situation is sometimes hard, but the price of refrigerators has gone down. So you see,
Not yet is lost our hope, as it says. And now, let's sing the Tikva together, okay? Not yet is lost our hope, the hope daughter of 2,000 years, to be a free people in our country, land of Zion, Jerusalem. Thank you very much. This concludes our broadcast for this evening. Thank you very much, and see you after our two-week holiday that we have here, okay? בתופעה של טשטוש הגבולות בין מותר לאסור, חוקי ופלילי, נמצאות ההטרדות המיניות במשבצת בעייתית. מהי בעצם הטרדה מינית? מי המוטרד ומי המטריד? והאם יש מקרים בהם שליחת יד היא בלתי נמנעת ואפילו חיונית? אריק זילברמן, טיפוס מטריד בפני עצמו, יצא לחקור את ההטרדות המיניות וחזר די מוטרד בעצמו. בשנת 91 נפתחו 16 תיקים על הטרדה מינית, זה בערך תיק אחד לחמישה שבועות. היום נפתחים כל שבוע 5 תיקים. אז מי אמר שאין התקדמות בארץ? הטרדה מינית. אני מגדירה הטרדה מינית כהתנהגות אלימה. התנהגות שפוגעת באישה לפעמים רק נפשית, לפעמים פיזית. יש שימוש במיניות בפרסום. לפעמים קצת קשה, בעיקר לגברים, לתפוס מה זה נקרא אווירה. מה זה נקרא איזו תחושה של עוינות. מה זה הטרדה מינית? אין דבר כזה. ענבל גבריאלי אמרה שמטרידים אותה 3 פעמים ביום. זה הגיוני? לא. אין כמעט אישה שלא חוותה איזושהי חוויה של פלישה לגוף שלה. אם היא משדרת את זה, אם היא רוצה את זה, אז היא תוטרד. בגיל של הנוער, אנשים נוגעים, מנסים, מגלים. מי שלא מעיז, לא מתיז. מה ההבדל בין פלירטות להטרדה מינית? אם ברד פיט עושה את זה, זה פלירטות. אם אני עושה את זה, זאת הטרדה מינית. אז פלירטט. בפעם הבאה שאתם בקלפי, תזכרו מה האיש הזה אמר. הגוף שלנו הוא דבר קדוש. בישראל 2004 אין יותר מקום לתפיסה מיושנת כאילו האישה נחותה מהגבר. האישה היא לא קניין, האישה היא לא רכוש. הגיע הזמן להבין שגוף האישה אינו חפץ. נשים חיות במרחבים מצומצמים יותר. הן נושמות נשימות קטנות יותר. אנחנו תופסות פחות מקום. אני נמצא עם לימור בלוקמן, סקסולוגית. לך אין בעיה לערב סקס בעבודה. ממש לא. Actually, my face is a little higher. Hi. סקס, עבודה, עבודה, סקס. אין לי מושג מה אני רציתי לשאול. נהיינו חרמנים? יכול להיות שכן, נהיינו, אבל אפשר לספק את זה. היום הארץ מלאה, תפתחו עיתונים ותלכו ברחובות. היי, ארי! בסך הכל מנסים להפוך את כל הגברים לסוטים. נכון, נכון. הוטרדת מינית? כן, יוצא לי מדי פעם להיות מוטרדת מינית. כדך שמעת לא פעם ולא פעמיים את ה... זה כמו שמותר לקחת כבשה, לשחוט אותה, לשים אותה על שיפוד, אבל נשיקה קטנה באוזן, ישר מזמינים לך משטרה. מה יפה? את החזה הזה, את גידלת לצורכי תחקיר? הוא גדל בעצמו. כל גבר היום כשהוא מתחיל עם בחורה, מסתכן בעצם בהאשמה בהטרדה מינית. אתה צריך ללכת עם עורך דין לכל פגישה שהיא עם אישה. אריק זילברמן, אחורי החדשות, ערוץ 10. מיכל. הלו מיכל, תכירי דודי. דודי, מיכל. דודי הוא העורך דין שלי. אני יכול להתחיל איתה? כן, אריק, לאט ובשקט. תגיד לי, יפה. מה? יפה. להתייחסות לחיצוניות של האישה לפי חוק הטרדה מינית, 5,000 שקל קנס. קלאסי, בדרך הקלאסית. וזה אני הכי טוב. תגיד לי, מיכלי, מה החור כזה עושה בבחורה כמוך? זאת אומרת, מה בחורה כמוך עושה? מיכל. כאן אריק.
תודה לאריק זילברמן, וכמובן אנחנו מצטערים אם התרדנו אותך עם הכתבה הזאת, וערב טוב גבירותיי ורבותיי לג'ונתן הרשקוביץ ולנפתלי גולדבלט. ערב טוב. חבר'ה, רוב הצופים לא מכירים אתכם, ואני אספר שאתם הייתם חברים בלהקה מיתולוגית פרחי לונדון, מי שלא זוכר, הייתה מקהילת ילדים חובשי כיפה בשנות ה-70 באנגליה. נכון מאוד, אנחנו היינו להקה של ילדי פלא, ושנו שירים כשרים בהשגחת הרב הראשי של לונדון. כן. צדיק לברכה. ששידרנו בערוץ אחד, כן. במוצאי שבת. כן. הייתה שקופית של מפה לבנה וכוס יעל להבדלה, נכון. ואחרי זה, זה היינו אנחנו. נכון. אני זוכר אותך מצוין, ואני זוכר שהיו לכם קולות מדהימים, גבוהים, יפים, קולות של פעמונים ממש. זה בגלל הפרחים, אנחנו, כשאתה שואף. זה בכלל היה מאוד מאוד באופנה, אז ילדים שרים, נכון? נכון, אתה צודק, היו הרבה, תראה, חוץ מפרחי לונדון, היו גם חוזר ליטו, לילך גליקסמן, הנועם קניאל ושריף הילד הדרוזי. נכון, היו ילדים נפלאים, ואני בטוח שהצופים שלנו ישמחו להיזכר בכמה מהצלילים של השירים של אז, אולי תוכלו לשיר לנו משהו מאז? זה קצת קשה. 30 שנה, it's a long time, השתנה מוסטיבה. זאת תהיה מצווה ענקית, אם תסכימו לתת לנו רק טעימה קטנה. סיפור אחר, you know. אז בוא נשאיר. כה יאמר. כה יאמר השם, מצא חן במדבר. כה יאמר השם, מצא חן במדבר. מצא חן במדבר. עוד יפה. אבל השיר שמאוד אהבתי, שאני הייתי שר סולו והוא מצטרף, זה היה שיר של חמול. להיט גדול. נכון, זה היה ככה. חמול, המסך, וסיסמך, במסך, יאמרו לך חסך, בצדקך, המוסך. פשוט מדהים, 30 שנה לא השתנה לכם הכל ככה, זה מדהים. זה בגלל שאנחנו עושים הרבה גוגל מוגל, ואנחנו לא שותים משקאות חריף, אז חלילה לא אוכלים טרף בשבת, ממש שומרים. רק מעשנים, חוץ מזה הכל בסדר. אני מבין שגם... יש גם קאברים חדשים לשירים האלה. כן, אנחנו משתדלים, אין בעזרת השם להישאר up to the... כן, up to the... צודק, למה לא? אנחנו להתנדף בקיבוץ. שומעים MTV, אנחנו קצת בגרופ, מה שמכנים היפ-הופ, טרנס, טקנו, כל... אז יש גרסאות חדשות לשירים האלה, אפשר לשמוע אולי איזה חתיכה? למשל, כמו ששאלנו לך עכשיו, כה יאמר, עשינו את זה ככה. כה יאמר השם, מצא חן במדבר, יאו! כה יאמר השם, מצא חן במדבר, מצא חן במדבר. רץ! ואני באמת רוצה להודות לכם שבאתם אלינו אחרי כל השנים היפות האלה. תודה רבה. תבוא בשבת, נשיר שירים, מזמורים, טוב? בעזרת השם, בלי נדר, אני אבוא בשמחה. תודה רבה לפרחי לונדון. ואחורי החדשות יוצאת לחופשה קצרה של לא יותר משבועיים. אבל אנחנו לא עוזבים אתכם לגמרי. בשבועיים הקרובים ישודרו מיטב הקטעים המצחיקים ביותר של אחורי החדשות שאתם בחרתם במשאל עם. לשני החבר'ה האלה יש כמובן גם אימא, שלא תחשבו. אנחנו נחזור עם תוכנית מיוחדת לפורים, מפתיעה במיוחד. עד כאן, תחזיקו מעמד, כאן מסתיימים שידורנו. לילה טוב.